הגענו לשווה בדיקה, הערב מנחם הורוביץ והשף שאול בן אדרת מוצאים את הדגים הטובים ביותר לארוחת החג. הנה. מנחם, פה אנחנו רואים קרפיון שמשווקים אותו בגודל של קילו וחצי עד שני קילו, הולך... הביקושים עולים בצורה משמעותית לקראת ראש השנה. הענף המדגה בישראל משווק כמעט 600 טון בתקופה של לקראת ראש השנה, וזה בהחלט עלייה משמעותית. מה שאנחנו רואים פה מנחם זאת בריכת גידול פורלים. אנחנו בעצם מאכלסים את הדגים בגודל של 30 גרם. הדגים שועים בבריכה הזאת קרוב ל-4 חודשים. אחרי 4 חודשים הדגים מגיעים לקרוב ל-450 גרם. זה הגודל שאותו אנחנו משווקים לשוק. מנחם, הקרפיון, הנה הפורל, מוכנים לקראת החג, קח את זה לתל אביב, לשאול וקובי. נראה מה הם מסוגלים לעשות. שלום לך שאול, שלום לך קובי ידידי, הנה הפורל, תחילת תחנה בעבורכם את הקרפיון. יש את המנה הקלאסית שמסמלת את החג, וזה גפילטה פיש. אצל אחינו אשכנזי? כן. לא אצלנו, לא בעיתה שלנו. הגפילטה פיש שאנחנו עושים היום, הוא לכל העדות. יפה. עשינו סיור מוחות. כן. ובאותו סגנון של גפילטה פיש, נלך על כיוון איטלקי, נלך על כיוון מזרחי, ספייסי, ונלך על כיוון אסיאתי. אבל איך אוכלים גפילטה פיש נכון? עם החזרת. יפה. אז אנחנו מגרדים שורש חזרת, לזה מוסיפים סוכר, חומץ ומלח. כן. תאזן את הטעם לפי מה שאתה אוהב, ואז את הטעם שיצווה את זה. או סלק, שזה סגול, או גזר ודלעת, שזה כתום. או את הירוק הזה. או את הירוק, שזה פסטו, או הסבים, כן? או עגבניות ועגבניות מיובשות שייתן לנו אדום, ותראה, יש לך כל מיני צבעים חדשים בחר, כבר השולחן יותר שמח. אנחנו מתחילים עם הקרפיון, עם הגפילטה פיש הקלאסי, המסורתי. כמו שעשינו בפולניה. אז אנחנו ניקח את הקרפיון שתחילת התחנה לנו, נטבל אותו בסוכר מעט, גזר, טיפה בצל, ביצה. פירורי לחם, ערבב. מנחם, האם ידעת שאני אלוף הארץ בגפילטה פיש? מי החליט את ההחלטה, הייתי אומר, המותנועה המוזרה הזאת? הייתה תחרות, הם הגיעו שפים מכל הארץ, ואני פעם ראשונה שהכנתי גפילטה פיש. ואיזה מקום זכיתי? מקום ראשון. אולי מסתר בך אשכנזי חבר. אולי. למה אני מתרעם ומתלונן? כי תמיד הגפילטה פיש זה קציצות גדולות, אפורות, וסותמות אותך. נכון. עם הדג, עם הגזר למעלה. עם הגזר למעלה. תהיה קלאסי. אז כל אחד יכול לקחת פורמה. יכול להיות פורמה לילדים של כל מיני צורות. גפילטה פיש, מעבר לזה שזה אוכל מסורתי, הוא יכול להצטייר כבריא. כן. זה חלבון. כן. זה דג. טעים מאוד. הוא לא מספיק, הוא קטן מדי. לא צריך להתפוצץ, יש עוד אוכל על השולחן. כלומר, הפורל מכינים גפילטה פיש? לא רק שאנחנו נכין ממנו גפילטה פיש, אנחנו נכין אותו גפילטה פיש אסיאתי. פורל טרי טחון, ג'ינג'ר, פירורי לחם, ביצה, וטיפה סויה. אנחנו מערבבים את הכל ביחד. כאן אנחנו נותנים לציר דגים הקלאסי טעמים קצת אחרים. למון גראס, ג'ינג'ר וכפיר ליים. תריח את זה, כמה ארומה יש בדבר הזה. זה הגפילטה פיש שלנו. האסיאתי. האסיאתי. גפילטה פיש אסיאתי בצורה של קבב. אתה לא יכול להגיד שזה גפילטה פיש שאתה פוגע פה במסורת האשכנזית. מנחם. מאות שנים, לא באמת, אני הולך. מנחם, אנחנו הולכים קדימה, לא אחורה. איזה דג זה? זה לברק. כן. אוקיי, אני כאן מטבל אותו טיפה פפריקה וכמון. אז זה יקבל טעמים אחרים. בחרתי לשפד את זה במקל קינמון. וואלה, יצא טוב. בקיצור, את העניין של הדג התחון והקציצות המסורתיות, שכל אחד יזרום ויעוף אותו. אני למשל כאן תכננתי לעשות קציצות של דג לברק עם עגבניות מיובשות קצוצות וצלפים. לציר אתה מכניס כאן בזיליקום. כאן לציר הכנסתי לימון פרסי. זאת אומרת, תצאו קצת מהקופסה, תוסיפו קצת טעמים.
המים האלה מיוחדים, זה מידן. זה מידן, הם זורמים כל השנה ב-15 מעלות, כי בעצם זה המקום היחידי בארץ שאפשר לגדל פורלים. אנחנו מגדלים את הדג שנקרא פורל רנבוט, גם הפורל הלבן שבשרו לבן. יש לנו את הפורל הוורוד, שהוא הצבע שלו, הוא ממש כמו סלמון. יש לנו את הפורל המשפחתי, שהוא בעיקר הולך בחג, שזה דג של 2 קילו. לא סיימנו רק בטעמים, אלא גם בצורת ההגשה. הקציצות התאילנדיות על פילה סלמון שאפוי ברוטב סויה. הקציצות על מקל קינמון מוגשות לצד קוביות של דג לוקוס מטוגן. באוכל אין חוקים. יש מסורת, כן? ויש חדשנות או אמירה, כן? וכאן יש לך גם את המסורת וגם אמירה חדשה.